עכשיו בגלי צהל, יורם רותם. עם בו שיר עברי. הבית של החיילים, גלי צהל. בלשונות רבות מספור דיברנו, וזה את זה כמעט בכלל שלא הכרנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ורק מקום אחד רצינו ואהבנו, ומקומות רבים מאוד עזבנו, ואל הארץ, אל הארץ באנו. נמשכת שיירה מן המאה שעברה, רחוקים כבר היוצאים, ניכרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרך בלי לראות את סוף הדרך, ועכשיו עוברים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו, לא ימשיכו בלעדינו, זוהי הרפתקת חיינו. גטאות ומחנות הגחנו, אל הביצות ואל הישימון הלכנו, מקצות ערב מרוסיה ופולניה, הדלקנו אור גם בדימונה גם בדגניה, מקצות ערב מרוסיה ופולניה, הדלקנו אור גם בדימונה גם בדגניה. ומכל בארץ קמה ושפה אשר נרדם משהו, התחילה מתעוררת ומדברת ומדברת, מסביב יהום הסער רב הקושי והצער, אבל יש על מה לשמוח, יש עוד אומץ, יש עוד כוח. צומחת מסביבנו, היא חזקה יותר מכל חסרונותינו, וגם הנגב עוד יהיה פורח, ועוד נדאג שהזקן יהיה שמח, וגם הנגב עוד יהיה פורח, ועוד נדאג שהזקן יהיה שמח. ומכל הקושי והצער, אבל יש על מה לשמוח, יש עוד אומץ, יש עוד כוח, ונמשכת שיירה מן המאה שעברה, רחוקים כבר היוצאים, ניכרים בחלוצים שעמלו עבדו בפרך בלי לראות את סוף הדרך, ועכשיו אומרים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו, לא ימשיכו בלעדינו, זוהי הרפתקת חיינו. שלום לכם, כאן באולפן גלי צהל, הטכנאית דנה הרולד, אני יורם רותם, ופתחנו עם שיר השיירה של אריק איינשטיין, שבו כתב אלי מוהר בין היתר, הדלקנו אור גם בדימונה, גם בדגניה. אז אני הגעתי לגלי צהל מדגניה, לפני 45 שנים,
10 שנים אחריי הגיע לגלי צהל בתור קריין זיו תדהר, והוא הגיע מדימונה, ועכשיו הוא גם הוציא ספר, סנוב אשכנזי מדימונה. אז אנחנו את השעה הקרובה נקדיש לשירי דימונה ולסיפורי דימונה, כפי שהם מסופרים על ידו בספר החדש, שיוצא ממש עכשיו לקראת שבוע הספר. שלום זיו תדהר. שלום שלום. האולפן הזה מוכר לך, אני מניח. קודם כל אני מאוד מתרגש להיות פה, כי גלי צהל היא המקום שבו עברו עליי השנים החשובות והמכריעות של חיי הצעירים. וגם חשוב לי לומר שבזכות גלי צהל התעצב הטעם המוזיקלי שלי. הרדיו בבית היה פתוח קבוע על גלי צהל, שתמיד ידעו להביא את הסוגה העילית של התרבות העברית והמוזיקה הישראלית, ולא רק מן הארץ. אנשים כמו דובי לנץ ודני קרפל, זכרם לברכה, הביאו לנו את תרבות העולם. זה קרה גם במכונית המשפחתית, נופי הארץ לכן צרובים אצלי בשירים עבריים, במוזיקה עברית, וכאן באולפן ג' עברתי את מבחן הקול הראשון שלי. באמת? כן, היה פה דן... במבחן הכניסה. כן, היה פה דן כנר, וכשגמרתי לקרוא את הקטע, הוא שאל אותי, מניין העברית הצחה? אני לא זוכר מה עניתי, אבל עובדה שבסופו של דבר הגעתי לכאן. אתה מתאר את כל מה שאני עברתי כילד בדגניה, ואתה גדלת בדימונה, ולשנינו מסתבר יש את אותם הזיכרונות, הילדות משותפת, ובאמת היה כזה הבדל בין דימונה לבין דגניה מבחינתך באותן שנים? וואו, אני חושב שהבדל תהומי. אולי נספר קצת, מה פתאום דימונה? לי יש אבא קיבוצניק, אקס קיבוצניק, שנולד באשדות יעקב, לא כל כך רחוק מדגניה דרך אגב, ואימא צפון תל אביבית, שהגיעו כל אחד בנפרד לנגב, באמצע שנות ה-60, כדי לשבור שבר במדבר. הם מה שניתן להגדיר, אני הגדרתי בספר, מהגרי עבודה. הם באו לשם כדי לעבוד, הם לא התכוונו להישאר שם ולו דקה אחת מיותרת, אבל קרה לא צפוי. אחד, הם פגשו זה את זו. 2... הם הגיעו בנפרד לדימונה. הם הגיעו בנפרד, כן. אמי באה ללמד, ואבי באה לעבוד במפעלי ים המלח, והם פגשו זה את זו, ובסופו של דבר הם החליטו שזה המקום הראוי והנכון להקים בו משפחה ולגדל ילדים, וכך אני באתי לאוויר העולם, והם המשיכו לגור שם כמעט 30 שנה. בשאלת השאלות, את סימונה מדימונה פגשת בדימונה? אתה יודע, ניטש קרב עיקש מאותה סימונה מפורסמת. אני חושב שיש המון טוענות לכתר. אבל אתה בתור אחד שנולד וגדל שם, יצא לך לפגוש אותה? אתה אמיתית? אני לא יודע, אני חושב שבכל דימונאית מסתתרת איזו סימונה סמויה. כן, כל אחד והסימונה שלו. אז בוא נשמע את השיר המפורסם סימונה מדימונה, בביצוע המקורי של ישראל יצחקי, כמובן. נהדר. יום על רמת דימונה, שם ניצבת היא נוגה, שזופה ושמה סימונה, ומחכה לבן זוגה. שזופה ושמה סימונה, ומחכה לבן זוגה. בי יוקדת אהבה, לשחורה ולנבה, וליבי לרונה, לסימונה מדימונה. וליבי לרונה, לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה. עמק סדום גפרית ומלח, לשזופה עיניי קלות, כבר עלות עבר הכלח, אך ליבי שיקור קלות. כבר עלות עבר הכלח, אך ליבי שיקור קלות. בי יוקדת אהבה, לשחורה ולנבה, וליבי לרונה, לסימונה מדימונה. וליבי לרונה, לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה. על ראשי אחבוש לי כובע, אחתת רגלי בחום, אטפס דג רגל גובה, אל סימונה למסדום. אטפס דג רגל גובה, אל סימונה למסדום. בי יוקדת אהבה, לשחורה ולנבה,
ליבי לרוניה רונה, לסימונה מדימונה. ליבי לרוניה רונה, לסימונה מדימונה. היי סימונה מדימונה, היי סימונה מונה מדימונה. ביוקדת אהבה, ביוקדת אהבה, שר ישראל יצחקי, בלהיט הגדול שלו סימונה מדימונה, ואנחנו את בו שיר עברי היום מקדישים כאמור לדימונה ולשירים על דימונה, לרגל הספר החדש סנוב אשכנזי מדימונה, שכתב זיו תדהר, שהוא גם אדריכל, אומן, קריין, מלחין, והנה הוא עכשיו גם סופר, נולד וגדל בדימונה. תגיד, סנוב אשכנזי מדימונה, היה קל להיות אשכנזי בדימונה באותן שנים שבהם אתה גדלת בדימונה, או שאתה הרגשת תחושות אחרות? תכף אני אענה לך, רק רציתי להגיד קודם על השיר הנפלא, סימונה מדימונה, שהוא בעצם תקלה של יועצי הלשון ברדיו. באמת? כן, כי הרי קרני החדשות המשיכו להתעקש במשך שנים לקרוא לה דימונה, ובשיר זה פשוט התחרז נהדר. אז זה תמיד... היו גם כאלה שקראו לה דמיונה, או דימאונה, נכון, מיני כאלה כינויים על השם. לגמרי. אגב, מה מקורו של השם דימונה, למי שלא יודע? דימונה הייתה עיר תנכית. זה מוזכר בספר שופטים, פסוק פרק ט"ו, דימונה ועדעדה וקינה, אלה היו הורים מקראיות, וכשגולדה יום אחד התעוררה בבוקר, ירדה למטבח, טבלה את העוגיה בכוס התה, והחליטה שצריך להקים יישוב חדש בנגב, אז זה היה מתבקש, יקראו לו בשמו של היישוב המקראי. דרך אגב, יש ניטש קרב, אם זה דוב יוסף או דווקא גולדה, אבל בקיצור יש שני פטרונים לעיר הזאת. ואתה נולדת כאמור אשכנזי בדימונה של אז, כן, נכון. חוויות מאז? הוריי לא היו שם בני אשכנז היחידים, אבל בהחלט הם היו בני מיעוט, לשאלתך, והחוויה הזאת הייתה חוויה, מה אני אגיד לך, במילה אחת מאתגרת, אבל כמובן גם קשה וטעונה ולא פשוטה, כי המפגש עם אוכלוסיית העולים מצפון אפריקה יצר מצד אחד מפגשים מפרים ומרתקים. אמא שלי תמיד אומרת שהיא למדה בעצם לבשל פעם ראשונה בדימונה, ואנחנו הילדים למדנו את השפה הדימונאית, אולי תכף נדבר על זה, ובכלל לגדול במקום שבו אנשים שונים מהוריך, לא שומעים בהכרח את המוזיקה שהוריך שומעים, לא צורכים את אותה תרבות, זה דבר מפרה, אבל מצד שני, באמת גם לפעמים קשה ומתסכל. אני, בשנות ההתבגרות שלי, באמת כעסתי על הוריי שגזרו עליי לגור בחור, ולסבול בעצם מסטיגמה כפולה. זאת אומרת, מצד אחד אני גם גר בחור, ומצד שני אני צריך להתנצל כל הזמן על כך שהוריי האשכנזים, שהיו לכאורה צריכים לגדל אותי אולי ברמת השרון, מגדלים אותי דווקא בדימונה. בקיצור, כאב ראש לא קטן, ועליו אני מספר הרבה בספר. ואיך הגעתם בכלל לשם המשפחה תדהר, שהוא השם זה גם סיפור. איתו הגעת לגלי צהל. נכון. אז ככה, לא שיניתי אותו לצורך עבודתי בגלי צהל, לצורך השירות הצבאי. אבי נולד כאבינועם דוידסון, כן, זה השם הגרמני של סבי. איפשהו בשנות ה-60, אחיו שהמשיך אז לגאנה, זה היה מאוד מקובל, אז אנשים נסעו לעבוד באפריקה, חיפש לעצמו שם עברי, ואז הבחירה נפלה על תדהר באופן אקראי לחלוטין, אבל זה מאוד, זה היה דבר מאוד נכון, אז אתה יודע, שם עברי נדיר יחסית לתקופתו, מן המקורות, כן, אתן במדבר נטע ארז, שיטה והדס ועץ שמן, נשים בערבה, ברוש תדהר ותאשרו יחדיו. אז הם בחרו בתדהר, מה שהיה כמובן מאוד מאתגר, כי הילדים בדימונה לא ידעו מה זה תדהר, והייתי צריך להרביץ בהם תורה ולהסביר להם שתדהר זה לא לדהור על סוס, אלא שמו של עץ מקראי, ולהסביר להם את חזון אחרית הימים של ישעיהו, כשהזאב ירבץ עם כבש, עצים מדבריים וצפוניים יוכלו לדור יחד בכפיפה אחת. זה ההסבר המלא. אבל הנה הקשר למדבר נשמר גם בשם הזה, אז בוא נשמע את שלישיית שריד, עם שלמה ורבנר, הזכור לטוב, שהיה טכנאי ותיק בגלי צהל, שעבד עם שנינו, והיה באמת איש אהוב ובעל מקצוע נהדר, והוא איבד את השיר הזה של דובי זלצר הלחין כמובן, שלישיית שריד שרה, אתן במדבר. אתן במדבר נטע ארז, חיטה והדס ושמן, אשים בערבה ברוש, אשים בערבה ברוש. אתן במדבר נטע ארז, חיטה והדס ושמן, אשים בערבה ברוש, אשים בערבה ברוש. אתן במדבר נטע ארז, חיטה והדס ושמן, אשים בערבה ברוש, ברוש תחרותה שום יפדם. אתן במדבר נטע ארז, חיטה והדס ושמן,
בברוש, שים בערבה ברוש, אתן במדבר את הארץ, שיטה והדס וג'מל, שים בערבה ברוש, שים בערבה ברוש, אתן במדבר את הארץ, שיטה והדס וג'מל, שים בערבה ברוש, פרושתית הרדה שול יחדיו, אתן במדבר את שיטה והדס וג'מל, שים בערבה ברוש, פרושתית הרדה שול יחדיו, פרושתית הרדה יחדיו במדבר את הארץ, אתן במדבר. אתן במדבר, שלישיית שריד, איזה עיבוד הגיטרות, נפלא, התקופה, אחת הקולות, כן. כמובן, שלמה ורבנר, ויש עוד שיר אחד שדובי זלצר הלחין, שהוא נקרא שם בכביש דימונה, מהסרט פורטונה, 1966, אני לא יודע אם אתה זוכר את הסרט. טרם לידתי. אבל משהו, לא, אני אומר, בקצב הזה של השיר שנשמע תכף, החיים במדבר, בעיר מדברית, יישוב כמו דימונה, באמת שונים ממקומות אחרים שאנחנו יכולים לדמיין. כן, תשמע, אתה נמצא במקום שהוא מבודד. תחשוב על שנות ה-60, שנות ה-70, בתקופה שהוריי הגיעו לשם, זה לקח משהו כמו 3-4 שעות להגיע ללב הארץ. באמת, לא היה שם כלום. זאת אומרת, אוהלי בדואים מסביב, וכביש אחד בין באר שבע לדימונה. אתה יודע שהשיר הזכיר לי איזו אנקדוטה קטנה שאני מתאר בספר, שאלת איך זה להיות ילד אשכנזי בדימונה. אז כששאלו אותי לפשר שם המשפחה שלי, למדתי לשקר, ואמרתי שזה בעצם עברות של תורג'מן. והילדים בכיתה, איכשהו אכלו את השקר הזה. אבל זה היה בשביל האנקדוטה. תראה, זה היה מקום מרוחק, אבל דווקא בגלל המרחק, אותם אנשים שהגיעו לשם, שלא במתכוון, כן, כמו הוריי, ראו צורך לברוא את היש מאין, ובאמת הייתה שם עשייה נפלאה במערכת החינוך ובמוסדות התרבות. היו שם אנשים נפלאים שבאמת חוללו ניסים. ולא פלא הוא שכל כך הרבה אנשים מפורסמים יצאו מן היישוב הזה. אתה יודע, יש לנו שלל סלבריטאים, אני חושב שהראשון שבהם היה דודו דותן, ואחר כך זה רק נמשך ונמשך ונמשך. כן. יש לנו דידי הררי ויוסי בניון ואופירה ולוסי ויש. נכון. הכרת אותם אגב בדימונה? חלקם מבוגרים ממני, כן. אז לא הכרתי אותם אישית. אבל דיברו עליהם כאילו אלה שעשו את זה ויצאו מדימונה. תשמע, אני חושב שאחרי הכור האטומי, המפעל הכי משגשג של דימונה זה מפעל ייצור סלבריטאים. הדימונאים מאוד גאים. יש לזה הסבר אגב מבחינתך, כמי שגדל שם וראה את הדברים מהצד? אני חושב שכמו שאמרתי לך קודם, במקום שבו משקיעים בחינוך, ועושים הכל כדי לתת אל הילדים באמת ערכים טובים, צומחים פרחים גם במדבר, כמה שזה נשמע קלישאתי. אז בואו נשמע את הגשש החיוור, שם בכביש דימונה. השמש העולם ויוקדת הסופות תבונה הדרך של הזדור
ירח לא זרח בשמיים אם לסדום תבונה שם צורר כל שפתיים גם את כביש דימונה שם בכביש דימונה, הגשש החיוור מהסרט פורטונה למי שזוכר, ואיתנו זיו תדהר שהוציא את הספר החדש שלו, סנוב אשכנזי מדימונה, והספר הזה יצא בהוצאת כנרת, זמורה, מוציאים לאור. אז הזכרת קודם זיו את דודו דותן, נכון. שגדל בדימונה, והוא, אני הזכרתי באיזה מערכון שלו שנקרא מצב רוח, שהוא מתאר שם איזו דמות מדימונה שאולי גם אתה מכיר. בוא נשמע קטע מתוך המערכון הזה ואחר כך נמשיך. נפלא. בדימונה עד היום יש לי קשר עם אישה שקוראים לה סוליקה מלול. סוליקה מלול, אישה בת בלי גיל, בטח עברה את ה-80, לא למדה מעולם בשום בית ספר, שום אוניברסיטה, אבל כשאני נפגש איתה, יש לי הרגשה שאני יושב עם דיקן של אוניברסיטה. כל כך חכמה, כל כך מבינה. והיא אמרה לי פעם, דודו, את האמת. את האמת. כל הכבוד לעבודה שלך. כל הכבוד. אמרתי לה, מה זאת אומרת? בן אדם שמנסה לעשות לאחר עם צו רוח. כל הכבוד. את האמת, את האמת. אמרתי לה, סוליקה, באמת, למה לאנשים בארץ אין מצב רוח? סוליקה אמרה לי, הג'י, זה שלאנשים מצב רוח במדינה שלנו, זה בגלל בן אדם אחד. בן אדם אחד תכלום. הוא שאין לו מצב רוח, מצביק את החבר שלו. בחוסר מצב רוחותיות שלו. והוא מצביק את החבר שלו. והוא מצביק את החבר שלו. מצב רוח רע זה הולך מאחד לאחד, זה כמו קינים, זה הולך ככה. זה דודו דותן, על סוליקה. אתה יודע, זה נפלא בעיניי. אתה יודע מה נפלא? טוב, קודם כל דודו מוכשר, היה מוכשר כמו שד כמובן. זה שדודו פעל בשנים שבהם הפוליטיקלי קורקט לא היה כל כך אגרסיבי. כי היום הרי מי היה מרשה לדודו דותן לעשות חיקוי של מרוקאים, נכון? זה לא תקין, זה לא בסדר. הוא עושה את זה אבל באהבה. נכון. זה דמות שהוא הכיר, ואני מאמין שאולי גם אתה פגשת אותה. הוא עשה את זה בהמון טוב. הוא עשה את זה באמת באיזו מין כנות אמיתית ובהרבה אהבה. דרך אגב, בספר אני מזכיר למשל את המערכון של מוריס והיונים, של מתי. ואני אומר שבאמת היום לא נותנים לזה מקום. אבל דיברת על השפה הדימונאית, על השפה הדימונאית, אתה מזכיר גם בספר שלך שיש ממש שפה והגה, אפשר נכון. של הדימונאים. תן דוגמה, אתה יכול לחכות גם כמו דודו? ביצח, אני למדתי לחכות מרוקאים, חבל לך על הזמן. ביצח. אני אקרא לך קטע קטן, מתוך הספר, פרק שנקרא ז'ימונאית מדוברת, הקטע נקרא מלאל המדבר המצוי. מי שגדל ביישובים, קולטי עלייה, מכיר את תופעת בליל השפות. המקולת בדימונה הייתה אירוע אירוויזיוני לכל דבר. יכולתם לשמוע בה עברית, ערבית, מרוקאית, צרפתית, ספרדית, רומנית, יידיש, רוסית,
פה ושם שמעתם גם אנגלית או אולי גרמנית מפיו של צעיר יהודי שבא להתנדב שנה בעבור הנדכאים, או לחלופין גוי אחוז רגשות אשמה שבא לכפר על מעשי אבותיו האנטישמיים. בליל השפות הוליד בחלוף השנים ניב עברי דימונאי. הערבית המרוקאית ידעה להציע לנו הילדים, במיוחד לאשכנזים שבנו, שפע כללות עסיסיות מפולפלות ומלאות ערס מזוקק. בכלל, לערבית המרוקאית יש כל כך הרבה מילים מופלאות לתיאור גועל, דחייה, אכזבה או שעת נפש. עם כל הכבוד לאליעזר בן יהודה, בעניין הזה הוא פשוט לא גמר את העבודה. וזה הרבה יותר מהמילים לבדן. בעיני המאגרים הוותיקים שדיברו ביניהם כמובן רק עברית בחיתוך ארץ ישראלי מובחן, הייתה הצרפתית של יוצאי צפון אפריקה שפה לגיטימית לתפארת השנסונים, מרי אנטואנט, הגבינות המסריחות והיין המשובח. הערבית המרוקאית הייתה דווקא סיפור אחר. בהיותה שפתה של ארץ מוסלמית עוינת, היא מראש עוררה סלידה בקרב המהגרים הוותיקים. והיה גם המילאל. המילאל הידוע לשמצה. זה שבשלו אני יכול להישבע שהוריי נתנו לי ולאחי שמות בני הברה אחת, על כל צרה שלא תבוא מבית הספר או הגן. המילאל היה ברירת המחדל של הדימונאית מיומה הראשון. דימונה פשוט לא הסתדרה עם המלרע. באדמת הנגב הצחיח פרח לו מילאל המדבר המצוי, והמרכז המסחרי בלב היישוב היה המרכז. לדודה ז'קלין שגרה באשדוד הייתה נוסעת כל המשפחה בחג שבועות עם הילדים, ירון, אביב, דיקלה והתינוקת אושרת. אז בוא נשמע עוד להקה מדימונה, להקת סופה במדבר. וואו. שאתה מזכיר אותה אפילו בספר שלך. נכון. עשו אפילו תקליט, 1974. אנחנו רקדנו את השיר הבא בריקודי עם. בזמנו, אתה בטח מכיר, כאן בדרום החם. כן, ודאי, יש שם חיי תרבות סוערים ביותר בדימונה, וסופה במדבר הייתה ממש גולת הכותרת. ולא הצטרפת בתור ילד חובב תרבות או חובב מוזיקה? אני חושב שאני בשנים ההם דווקא זמזמתי זמירות אחרות, אולי נדבר על זה בהמשך. היו לי גיבורי תרבות אחרים. אבל השיר באמת הפך להיות ריקוד עם מאוד פופולרי, שלדעתי רוקדים אותו עד עכשיו, אז מי שיודע מוזמן להצטרף עם הצעדים. כאן בדרום החם. הקשיבי ילדה אל השקט, רק הרוח רוגש, הביטי ילדה איך השמש שולחת מבט של אש. כאן בדרום החם, שקט של אין אדם, כאן בדרום החם, תבער השמש לעולם. נוף פרק אדמון בצחייה, צוק ועמק טרשים, קרקלות עד שלא תצמיח, זו ארץ של בראשית. כאן בדרום החם, שקט של אין אדם, כאן בדרום החם, תבער השמש לעולם. רוגע דומם ים המלח, באור שמש נוצץ, בלילה אל מול הירח, שחור ואילם רובץ. כאן בדרום החם, שקט של אין אדם, כאן בדרום החם, תבער השמש לעולם. כאן בדרום החם, שקט של אין אדם, כאן בדרום החם, תבער השמש לעולם.
כאן בדרום החם, להקת סופה במדבר מדימונה 1974, זיו תדהר. כן, זה היה פרויקט של שלומית שמרון, שהייתה מנהלת המתנ"ס. שלומית היא אחותו של דן שומרון, ז"ל, רמטכ"ל ישראל. גם מאשדות יעקב. נכון, בת קיבוצו של אבי, נכון. הייתה גם להקת מחול שנשאה את אותו שם, והיא הביאה הרבה כבוד ועיקר לתושבי דימונה, הסתובבה על בימות העולם. יפה, ובספר שלך אתה גם מקדיש פרק מיוחד לעבריים מדימונה, שאז נכון. שמות אחרים, אבל היום אני חושב צריך להגיד העבריים. נכון, צריך להגיד העבריים, כן, למרות שאם תיסע לדימונה שם אין משטרת פוליטיקלי קורקט, אז קוראים להם עדיין בשם שנאסר בינתיים לשימוש. העבריים הגיעו בתחילת שנות ה-70, הם התגוררו בשכונה אחת, ואחר כך הועתקו לשכונה אחרת. הם חיו במנותק מתושבי העיר, הייתה להם שכונה משל עצמם, ומערכת חינוך עצמאית, ובאמת נפוצו שמועות איומות ונוראות בקרב התושבים, על מסחר מפוקפק, ועל סמים ואלימות וכולי. זה לקח שנים ארוכות עד שהם באמת נטמעו, קיבלו תושבות קבע. הכישרונות המוזיקליים שהם בלטו למין ההתחלה, אבל לא כל כך קיבלו את המקום שלהם בתרבות המקומית, למרות שעל בימות הארץ הם כבשו קהלים. זאת אומרת, אני חושב שזה היה צביקה פיק שהופיע עם הזמרות הנפלאות של הכושים העבריים. אבל היה קשר בינם לבין התושבים, לביניכם, כשהיית נער, זאת אומרת, משהו... לא בתקופת ילדותי. לא בתקופת ילדותי. זה הייתה באמת איזה מין אנקדוטה מוזרה, ובאמת, אני חושב שרוב תושבי העיר בכלל פחדו מהם. כן, הם היו שונים, כנראה בשל צבעם. כמה שקשה להגיד את זה, ובאמת, כמו שאמרתי, לקח שנים עד שהם באמת נטמעו בעיר. טוב, על הכישרונות המוזיקליים שלהם בלטו לאורך כל השנים, ולא מזמן אני נכחתי בקונצרט של התזמורת הפילהרמונית, בהיכל התרבות בתל אביב, הם הקדישו שם קונצרט שלם לשירים של חברת מוטאון האמריקאית, שכל הגדולים במוזיקה השחורה האמריקאית הוציאו שם תקליטים, עוד סטיבי וונדר ודיינה רוס ומרווין גיי וזה, והייתה שם זמרת אחת מבין השלוש שהגיעה מדימונה, היו 3 זמרות מדימונה שליוו את כל האומנים שהופיעו באותו ערב, וגם קיבלו קטעי סולו. שבחיה לדעתי, לא זוכר בדיוק את השם, שהיו 3, והן היו נפלאות, ואחת ממש הכירה באופן אישי, עוד מהגן, זאת אומרת, אמרו את זה שם על הבמה, את כל הגדולים האלה שאנחנו כל כך אוהבים את השירים שלהם מאז, אז בואו נשמע אותם ביחד עם יורם גאון, שהקליט אלבום שלם בזמנו של שירי שלישיית גשר הירקון, ובעיבודו של אלדד שרים, הם הקליטו את איזה יום יפה, גם הוא מקורו בארצות הברית, ושימו לב איך נשמע השיר הזה, ביחד עם העבריים מדימונה. איזה יום יפה, בוא נפקח את העיניים, את השמש בשמיים, והים הוא משגר, ולפרדסים יש ריח, וטוב, טוב, טוב לי על הלב, כן טוב, טוב, טוב לי על הלב, בחלון שם נערה, מסרקת שערה, עגלות פרחים בחור, שם צהוב, ילדים ברחוב רצים, ציפורים על העצים, האוויר מלא אביב, חיפה חיפה, תל אביב, טוב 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 לי על הלב, כן טוב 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 לי על הלב, יפה, שהשמש כבר זורחת, ששרים כבר במקלחת, שהשקדיה פורחת, שאפשר למות מנחת, וטוב טוב טוב לי על הלב, כן טוב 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 לי על הלב, אגסים ותפוחים, מסריקים חמור צרוכים, על העיר חולב מטור, לקיוסק ונשתה גזוז, בכיכר שוטר תנועה, מסבך את התנועה, זוגיונים על הפנס, שתי ילדות קופצות בקלאס, וטוב טוב טוב לי על הלב,
מלא. זה נחמד, זה נחמד. אבא לב ואימא לב. זה נחמד, זה נחמד. איש אחד צועק זגג. בקבוקים, בקבוקים. גברת כהן על הגג. לא לדרוך על הקשיים. בוא נשב, בוא נשב. כל מה טוב ומה נעים. בוא נשב, בוא נשב. וטוב, טוב, טוב לי על הלב. כן, טוב, טוב, טוב לי על הלב. אז טוב, טוב, טוב לי על הלב. טוב לי על הלב, יורם גאון, וליווי העבריים מדימונה, ואנחנו מרגישים כאן היום את התוכנית עם זיו תדהר. כן, רציתי להגיד לך תראה איזה יופי זה, כמו בדימונה, כן? איזה יופי קורה כשמחברים טעמים, צבעים, ממקומות שונים, מתרבויות שונות, נפלא. אבל אתה בכל זאת עזבת מתישהו את העיר. כן, כן, נטשתי. הגעתי לכאן. לגלי צהל. נכון, בשנת 1990, ובעצם כבר לא חזרתי. למה? כי אני בעצם ילד של ערים גדולות. וכילד תמיד שאפתי באמת אל העיר הגדולה, והוקסמתי ממנה. והיו לי חלומות אחרים שאני חושב שבגיל הזה כבר לא יכולתי להגשים אותם בדימונה. כן, כן, גיבשתי זהויות וגם ההורים, נכון, המשפחה גם נטשה באיזשהו שלב. נכון, נכון, הוריי עזבו בשנת 94. האנשים האלה שהגיעו עם הוריי בשנות ה-60, המשיכו להתגורר ביישוב שנים ארוכות, אבל אתה יודע, אחר כך רמת החיים בארץ עלתה. ואנשים האלה רצו עוד, אז הם עברו לגור ביישובים מבוססים יותר. דרך אגב, דימונה תמיד הייתה מין תחנת רכבת שכזו, כן? תמיד אנשים באו, הלכו. באיזשהו שלב, באמצע שנות ה-80, התנועה אל הנגב התמעטה, והתחיל גל עזיבה גדול. זה קרה גם בבאר שבע, גם בדימונה. אני חושב שהיום חוזרים בחזרה לנגב, אני מקווה שעתידו עוד לפניו. אתה עוד מגיע לדימונה? ודאי. אני כמו יהודי שמגיע כל חג לבקר בארץ הקודש. אני בא, אני מסתובב, אני מסתכל, אתה יודע, באיזשהו שלב אפילו השתעשעתי ברעיון לרכוש נדל"ן בדימונה, סיפרתי על זה לבן זוגי אורי, והוא אמר לי זאת אומרת, לא אכפת לו שיהיה לנו עוד בית, אבל אם לא אכפת לו, הוא מעדיף הטוסקנה על פני דימונה. למרות הנוף הנפלא שאתה מתאר שם, אתה יושב על איזה צוק ואתה רואה את כל המדבר פרוס לרגליך, וכל הדברים היפים האלה שיש גם למי שמחפש את השקט והשלווה. תראה, דימונה שאני מדבר עליה בספר היא דימונה של פעם, לא דימונה של היום. היום היא פחות מובחנת, פחות שונה, פחות אחרת, היא דומה יותר למקומות יישוב אחרים בארץ. טוב, ואתה אדריכל, אמרנו שמתעסק גם באדריכלות, עירונית, ובאמת מצליח לשלב בין כל הפרנסות והעיסוקים האלה, זה די מדהים. תמיד השתדלתי לעשות גם וגם וגם, זאת אומרת גם לכתוב, גם לעשות מוזיקה, גם ליצור אמנות, גם לצייר וכולי. הספר באמת בא במקרה, זאת אומרת זה לא הייתה משאלת לב שלי מגיל צעיר. כן, אתה יודע מה מאוד רציתי כשהייתי ילד? היו לי רק 2 חלומות. אחד היה להתחתן עם הזמרת אילנית, והשני היה שאבא ואמא יקחו אותנו ללונה פארק, ושניהם כמובן לא קראו, כי אילנית, כמו שאתה יודע, עדיפה על פניי גבר אחר. אבל הספר באמת היה, הוא קרא בעצם, שלא במקרה בעשור השישי לחיי, כי משהו בתודעת הזמן שלי השתנה, והבנתי שאני חלק מאיזשהו סיפור ארוך וגדול, והיה לי חשוב להתמקם בתוך הרצף הזה, להבין את מקומי פה. למרות שבספר אתה מתאר שבאיזשהו שלב עזבת את אילנית, ועברת למתי כספי. נכון. משהו השתנה בטעם המוזיקלי. לא, תראה, מתי היה הראשון. מתי הראשון, אני בגיל 2, עוד לפני שידעתי לדבר, כבר זמזמתי את ליבי, נכון, של אהוד ומתי. מאז אני ומתי לא נפרדנו. מתי שכולנו מתפללים לשלומו בימים אלה. מתי ראית אותו בפעם הראשונה על הבמה? יצא לך? הופעה של מתי? אני לא זוכר מתי זה היה, אבל אני זוכר מה היה האלבום הראשון שקניתי, וזה גם מופיע בספר דרך אגב. הלכתי לשקם בדימונה, וקניתי את מאחורי הצלילים, האלבום הראשון של מתי ושלמה. אני זוכר כן. אני זוכר שהייתי ממש אחוז התרגשות, אני זוכר שהגעתי לקופה, והקופאית שם שאלה אותי מי זה? אז אמרתי לה, מה זאת אומרת מי זה? זה מתי כספי. אז היא אמרה, אני לא מכירה אותו, הוא נראה לי קצת עצוב. יש בזה משהו. אז בוא נשמע אותו שר, בהופעה חיה בערד. לא רחוק מדימונה, כמו שאומרים, למרות שזה רק נראה ככה. למי שלא גר בנגב, בדרום, והוא שר את שיר היונה, שביקשת לשמוע. למה דווקא את השיר הזה? וואו, תשמע, אני חושב שזה אחת היצירות היפות של מתי.
אני חושב שמה שיפה בה, אלה המילים המופלאות של שמרית אור, לפעמים באומנות אנחנו מצליחים להגיד כל כך הרבה באמצעים כל כך פשוטים. המילים של שמרית הם באמת מילים פשוטות, מאוד מדוברות, אין שם איזה תחכום יוצא מגדר הרגיל, אבל זה שיר באמת שיש בו תקווה, אמונה בטוב, כמיהה לשלום, כל הדברים שאנחנו כל כך צריכים אותם בימים אלה, וביחד עם הלחן של מתי, זה פשוט התרומם לפסגות שאין לתאר, זה שיר הנחמה שלי. כשאני עצוב ואני שומע את שיר היונה. בואו נשיר ביחד. גבוה מעל המגדלים, היונה פורסת כנף, היונה דועה במרחב, ועיניה כלות. גבוה כמו הענבים, עם עלות היום יומה, ועם רדת ליל מממה, עברותיה כלות. מחיאות הכפיים למתי כספי, בצירוף כמובן איחולי רפואה שלמה, ואנחנו כאן עם זיו תדהר, שאמרנו שאתה אדריכל ואומן ומלחין, וגם קריין כמובן, אי אפשר לשכוח שהיית כאן קריין הרבה שנים בגלי צה"ל, ואחר כך המשכת גם לקרוא חדשות ושירים וקטעי ספרות, והגשת פה תוכניות לאורך השנים, וגם פרסומות, אני יודע שאתה אחד הבולטים בתחום הזה. נכון, זה בין היתר מטה לחמי. פרסומות הן דבר נהדר, זה למעשה קטע משחק
קטן ומרוכז. אני משתדל לפתות אנשים לרכוש דברים טובים וחשובים, שאני באופן אישי לא צריך אותם. אני בדרך כלל שוכח מה אני מקריין. אנשים שואלים אותי מה פרסמתי אתמול ואין לי שום מושג. אבל כן, יש משהו בוא נשמע אולי איזה לקט כזה של פרסומות שאתה הקלטת, מצאתי כאן על המחשב של גלי צהל. בוא נשמע. נהג, הילד שעומד פתאום לרדת לכביש לא יזכיר לך. הקופה שרואה אתכם כשאתם באמת צריכים ומעניקה לכם מעטפת שירותים מקצועיים מקרוב ומרחוק. הדלקת אש בשטח פתוח היא מעשה אסור ומסוכן. נציב הכבאות וההצלה לישראל הוציא צו האוסר להדליק אש ביערות, בפארקים ובשמורות הטבע. עד שנוכל להיפגש ולדבר על הנדסה, אתם מוזמנים ליום פתוח וירטואלי לתוארי ההנדסה. איזה שער חברים, שער שידברו עליו גם בעוד 100 שנים. בשידורי ספורט מגזימים לפעמים, אך באימורי ספורט חשוב לא להפריז. הטוטו מזמין אתכם להמשיך להתרגש מהספורט שאתם אוהבים, אך לשחק באחריות. ניתוחי קטרקט, אף אפיים, ניתוחי רשתית וקרנית. המומחים שלנו מחכים לכם. אנחנו יודעים שאתה עובד קשה. חורש, זורע, נוטע, משקה, מטפח, מדשן ומגן מפני מפגעי הטבע. משרד התיירות מציג הצעות שוות לחופשה באוגוסט. פרסומות בקולו של זיו תדהר, העורך שלנו כאן בבוא שיר עברי, ואולי כיוון שאתה גם קורא שירה באופן נפלא, אולי תקרא לנו איזה שיר שקשור לדימונה, שהספר שלך באמת מוקדש לה. אנחנו בימי מלחמה, אנחנו בימים קשים ואי אפשר להתעלם מזה. טוראי אלברט בנעים מדימונה נפל מהפגזת אויב, זה היה סמוך לתעלת סואץ בספטמבר 1967. אחיינו, המשורר ניסים ברכה, כתב את השיר הזה שנקרא עכשיו לזכרו ולזכר אמו השכולה של אלברט, שהיא בעצם סבתו של ניסים. את אסתר בנעים, הזקנה המרוקאית שמסתובבת ברחובות דימונה, אתם תכבדו. אתם תזוזו הצידה ותיתנו לה לעבור. כשהיא הולכת על המדרכה, למרות דיבורי הסרק הלא ברורים והפסיכוזה, למרות השפה המטושטשת ומטפחת הראש התחלת עם הנקודות ללא בשורה, לאסתר בנעים, הזקנה המרוקאית מהמוסד הגריאטרי, אתם תיתנו הרבה כבוד. אתם תזוזו הצידה ותשפילו מבט כשהיא מובלת על כיסא הגלגלים במסדרון, למרות המלמולים הלא קשורים ולמרות עיני התחלת המחייכות בלי הכרה, למרות התשישות הבלתי מוסברת והכימור הלא אסתטי בגב, והזקנה, את אסתר בנעים, הזקנה המרוקאית, התמונה ליד החלקה הצבאית בדימונה, אתם תכירו ותעריכו, למרות העליבות שחבויה בתוך חלקת אדם קטנה, בה שוכב גוף חסר כל תוכן ותכלית, כי בתוך החלקה הצבאית תמונה הכרתה, אצילותה, צעירותה, שמחתה ותשוקתה, יחד עם אלברט בנה. וואו, השיער שלי סומר, והשיר הזה באמת חזק, מרגש. ניסים ברכה כתב את השיר הזה, גם הוא דימונאי, וזיו תדהר, אני מודה לך שהגעת אלינו לבוא שיר עברי, וכיוון שאמרנו שאתה גם כותב שירים וגם מקליט אותם, מוציא את כל החלומות שלך לפועל, אז אולי נשמע לסיום את השיר שלך, מה השתנה? מה השתנה הוא מין תמונת נוף מרוחרת מן המדבר, זה שיר שכתבתי לפני כמה שנים, מילים ולחן, אני אגיד עליו, אולי סגנונו המוזיקלי מילה אחת, ודיברנו על זה קודם. כמו שאמרתי, לי תמיד היה צורך להוקיר ולהעריך את האנשים שגדלתי על ברכיהם. לא היה לי צורך לבעוט לא בסשה ארגו ולא בווילנסקי ולא במתי ולא ביוני רכטר, ואני בשיר הזה בעצם ממשיך בדרכי הצנועה מסורת מפוארת. זהו. והנה יש כבר ספר אחד שיצא, סנוב אשכנזי מדימונה. קיבלת איזה תגובות מדימונה או על הספר הזה שבעצם מוקדש לעיר הזאת שעכשיו שנת ה-70 להקמתה?
נכון, דימונה חוגגת 70, שכוח. אנשים, בסופו של דבר, מי שיקרא את הספר, הבינו למה קראתי לו בשם הלא כל כך פוליטיקלי קורקט הזה. אני עושה הבחנה בספר בין סנובים אמיתיים לסנובים מזויפים. והסנובים אמיתיים הם מי שלא מתנשאים על אחרים, ולא מרגישים צורך להקטין אותם. הוריי פשוט גרו בדימונה, כי הם מצאו את המקום הזה טוב וראוי, למרות שהם חטפו ביקורת, ולמרות שחבריהם לא אהבו את הבחירה הזאת שלהם, ובאשר זה הם היו סנובים. אז אני הסנוב האשכנזי מדימונה דור ב'. טוב, אז תבוא לחתום על הספר, כבר אתה גם הסופר. זיו תדהר, התחלת את הדרך כאן בגלי צהל, ואני מודה לך שהגעת אלינו, ובאמת האולפן הזה סגר מעגל, אמרת שאת בחינות הקריינות שלך עשית כאן. אז נודה גם לעידן עיני, טכנאי השידור, אני יורם רותם, להתראות, והנה אתה שר, מה השתנה? שיהיה בהצלחה. בוואדי כבשה לבנה, ממעל תחלוף עננה, נשר צעיר גולש במדרון, סלע עתיק מסתיר זיכרון. בוואדי כבשה לבנה, ממעל תחלוף עננה, נשר צעיר גולש במדרון, סלע עתיק מסתיר זיכרון. בוואדי חלפה עוד שנה, אז מה בכל זאת השתנה? הנשר הרחיק, הכבשה התייגעה, הסלע איתן עיקש ולא זר. בוואדי חלפה עוד שנה, אז מה בכל זאת השתנה? ממעל תחלוף עננה, נשר צעיר גולש במדרון, סלע עתיק מסתיר זיכרון. בוואדי חלפה עוד שנה, אז מה בכל זאת השתנה? הנשר הרחיק, הכבשה התייגעה, הסלע איתן עיקש ולא זר. בוואדי חלפה עוד שנה, אז מה בכל זאת השתנה? הנשר הרחיק, הכבשה התייגעה, הסלע איתן עיקש ולא זר. בוואדי חלפה עוד שנה, אז מה בכל זאת השתנה?